אמיר. אני נלחם להם בצורה, תקשיב! אני הורג אותם! אני הורג אותם! איזה רמה הם? 50 כולם, אני הורג אותם עם הדוטו! הרגתי אותם כבר איזה 4 פעמים! לא. אני חייב עזרה, אבל אני לבד! נס. אבל אני לא מבין, תראה מה הם רושמים בצ'אט. אתה רואה אותו? כן, כן, תפגע בו, תפגע בו! צרוק עליו, צרוק! תן בו! הוא מת, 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 הוא מת! תיזהר, שמוד, הם שלושה, הם שלושה! תיזהר, הם שלושה, תיזהר! הוא מצד, הוא מצד, הוא מצד! כן, הוא שם לנו את החיה. כן, כן, תיזהר, תיזהר. אבל למה החיה שלי לא תוקפת? אני חייב אותו פה עם כאלה, רגע, רגע, יש לי עוד שלוש. הנה יופי, הוא תקף אותו, תראה מה הוא יעשה לו עכשיו, תגל, תגל! מה זה הדמג' הזה, אבל הוא לא עושה את זה לבסיס? לא, לא, הוא פוגע בזה. אין, לא היה לו כלום אבל על הזה. פאק, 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 פאק. אני אמרתי טוקוי, חכה, חכה, שמתי עליי איזה 300 טוקוי. דו, אבל אתה הרוג לו את הצב, הוא שובר לו את הפאק. אני יודע, אני יודע, רגע. הוא עומד עוד שנייה, איתי. רגע, רגע, נתקרב אליו שנייה. הוא מתחבא פה בתוך הזה, תראה, תראה אותו. הנה. הנה, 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 הוא רואה אותו! הוא מת! הוא מת! זה חנות! הוא מת. אל תפנש אותם, עכשיו נראה, אני הורג לו פה את כל החיות. לא! מה זה, מה זה? לא, הזה שלי התפוצץ, והרג לו את הפנגלופ, לא? כן, כן, הרג לו. לא יודע אם את הפנגלופ, אבל הרג לו שם משהו, כן. לא, מה זה שיחק? לא! חייב, חייב רגע לחשוב שנייה איך אפשר להרוג להם את הצו. למה הפלדיום לא תוקף אותו? אני לא מבין מה קורה פה. חייב לעלות רגע חיות בפנים איתה. לא, לא. אין, אין, אני לא מצליח לה. אין, הם שמים עליי צווים ואין לי פה מה לעשות, הם אומרים לי את התוקים. בפנים כן, כי אין להם מה לעשות בפנים. לא, אין, אין מה לעשות. אין, הם שומרים לנו בשנייה את כל הבסיס פה. אם יהיה רולפקסי אחד. בסדר, אבל אני האמת שזה טוב, אני לומד מה... הפלדיום הרג אותו! הפלדיום הרג אותו! כן, כן, יופי, יופי, סגרתי את הכל? סגרתי את החלק העליון כאילו, אבל פתחתי את התחתון כדי לרדת.
הבנת? תסגור את זה מהר. לא, אבל הוא לא יכול להיכנס, הוא חייב להרוס את העליון. אה, יופי. איך הוא בפנים? איך הוא... אה, הדלתות פה פתוחות, איתי. באמת. תסגור את הדלתות אז. רגע. הורג אותי מפן כבר לא בשנייה. זהו, סגרתי את שתי הדלתות עכשיו, אתה יכול להרוג אותו. עכשיו הם יצטרכו עוד פעם מלמעלה, אבל אתה יכול לתפוס אותם עכשיו בצד השני. טוב, שומע, צריך 3,000 פתוקות כאלה. ובינתיים אני רואה... הנה, הוא הקפיא אותו. רגע, אני עושה ריספון. עושה ריספון בתוך הבסיס, אתה עושה ריספון בתוך הבסיס. כן, אני אומר. אם אתה עושה לו שתר, לא, כתוב! רג אותו? אני לא מבין איך. דרך הקיר כאילו, מה זה? איפה הוא? לא, הוא לא שבר אותו למעלה, לא? אבל אז איך הוא פוגע בזה? הוא פוגע בדברים. דרך הקיר, נו, כל המתקפות עוברות, הוא לא יודע אתה. הוא פוגע בנו, בחיות, הוא לא עובד דברים. פגעתי בו שוב. פגעתי בו שוב. יש לך טוקו אם נעביא לי? לא, אין לי. נראה, עוד שנייה הוא מת! נראה לי הוא מת, לא? אני לא יודע אם הוא מת האמת. הנה, הוא פה עכשיו למטה איתו. הוא חוזר למעלה, אתה רואה? איפה הוא חוזר? הנה, הוא כן. חוזר למטה, כן. הוא לא יודע מה לעשות, הוא בורח. תראה, שנייה, אני קופץ רגע לבסיס השני, אני הולך לפרק אותם מאחורה, תהיה מוכן, להציק להם בטוח. הוא סתם עומדים ומשחקים. בעצם אתה יכול ללכת להציק להם, כן? אין, אני הולך להציק להם כל פעם מאחורה, אתה תישאר פה, תהיה מוכן, רק תתחיל כאילו לזה. תראה איך כולם איתי מתי. אתה רואה אותו? אני מתחבא פה בתוך הזה, תראה, תראה. אני מרים אותך רגע. הנה, אני מרים אותו. הוא מת. זה חנון. הוא מת. אל תפנש אותם. עכשיו נראה, אני הורג לו פה את כל החיות. לא, מה זה? לא, הזה שלי התפוצץ. והרג לו את הפנגלופ, לא? כן, הוא הרג לו. לא יודע אם את הפנגלופ, אבל הוא הרג לו שם משהו, כן. תראה מה הוא עושה, לא תראה מה הוא עושה.